עוד מערכה שאנחנו צריכים להתמודד איתה בעולם. שלום לך. שלום, ערב טוב. אנחנו רוצים לדבר איתך, כמו שאמרנו, על איך העולם מתייחס לפעולה. רק בלילה נערכה ישיבה ראשונה באום, ועד עכשיו אין על ישראל איזה לחץ משמעותי. איך אתה מסביר את זה? הערכתי יש הזדהות די רחבה עם ישראל, לאור הנסיבות המיוחדות של המלחמה הזאת. אבל אנחנו צריכים להיות מאוד ערניים. באום יש רוב מסיבי נגד ישראל כל הזמן, ולמרות שיש תמיכה מוושינגטון היום, אנחנו רואים חילוקי דעות באיחוד אירופאי. אני אומר שארצות הברית תמיד יכולה להטיל וטו. זה לגבי מועצת הביטחון, זה נכון. אבל יש בכל זאת התפתחויות שיכולות לקרות במדינות אחרות. אמרתי שיש חילוקי דעות קשות באיחוד אירופאי. מצד אחד, הבריטים וכמובן הצ'כים, שהם נכנסו לנשיאות של האיחוד אירופאי, תומכים בנו. הצרפתים יש להם דעה קצת יותר מסובכת. והניסיון שלך, כשאתה רואה את הדברים, מהו חלון ההזדמנויות שנותר לפעולה בעזה? מתי יתחיל הלחץ הבינלאומי האמיתי? כנתון בסיסי, מדינת ישראל לא יכולה לקבל כהנחה שיש לה כל הזמן בעולם. אנחנו לא מעצמת על, אין לנו זכות וטו במועצת הביטחון, ולכן צריכים לשאוף למלחמות קצרות. ואנחנו בינתיים מחכים לראות מהו המהלך הצבאי הבא של צה"ל, אבל בסופו של דבר אנחנו נהיה חייבים להגיע להסדר כלשהו, והנשיא בוש כבר רמז על תחילתו של פתרון? זה נכון, וגם חשוב לשים לב לשפה שלו בנאום שלו בפני האומה ברדיו. הוא דיבר על מנגנון פיקוח כדי למנוע העברת אמצעי לחימה לחמאס אחרי שנשיג את הפסקת האש. האם מנגנון הפיקוח זה אומר שיהיו פקחים בינלאומיים בעזה? כבר היינו בקטע הזה, ואם אתם זוכרים, ב-2005 נחתם הסכם והפקחים בורחו. לכן אנחנו צריכים גם להיערך להצעות מסוימות שאני בטוח שאנחנו נשמע הן מוושינגטון והן מבירות אירופה. כן, חוץ מהאמריקאים נראה שגם המדינות הערביות המתונות עדיין לצידנו. איך אתה מצליח להסביר את זה? קודם כל צריכים להפריד בין המנהיגים שיש להם ראייה אנטי-איראנית כמו הראייה של ישראל. בשבילם, חמאס, וגם האחים המוסלמים בכלל, זה גוף, למרות שהוא סוני, שמזדהה עם איראן. לכן הם רוצים שאיראן תקבל את המכה שלה באגן המזרחי של הים התיכון. עם זאת, הרחוב הערבי יש לו דעה אחרת, ולמרות שיש לנו את התמיכה מההנהגה של מספר מדינות סוניות, אנחנו צריכים להבין שהם נמצאים במתח עם הרחוב הערבי שמזדהה עם חמאס. דורי גול, תודה רבה לך, שעבר שגריר ישראל באום. ואנחנו רוצים לצרף את אלוף משנה במילואים יוני פיגל, שלום לך. שלום אורן.